שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטויס. כפי שאתם בטח יודעים, היום יום השואה. עכשיו, קשה לעבור על היום הזה בלי לדבר עליו. זאת אומרת, מן הסתם לא יעלה היום סרטון רגיל, זה רק הוידאו הזה שאני מצלם עם הטלפון, סרטון לא ערוך לחלוטין, רק בשביל לדבר איתכם. אתם כבר מעל 23,000, ואני חושב שאם יש לי דרך או יכולת לדבר איתכם קצת, להגיד לכם כמה דברים, להסביר לכם כמה דברים, אז אני אעשה את זה. אז אני רציתי לדבר איתכם על יום השואה. קודם כל, פחות על יום השואה, כמו יותר על ניצולי השואה. חברים, אנחנו לא רוחקים מהיום הזה שתהיה כותרת בעיתון שנפטר ניצול השואה האחרון. חברים, לא נשארו הרבה, והזיכרון הזה הוא נורא נורא חשוב. אסור לנו לשכוח את מה שעשו לנו, גם כדי שזה לא יחזור לנו עוד פעם, וגם שזה לא יקרה לאף עם אחר. ניסו להשמיד עם שלם רק בגלל שהם יהודים, רק בגלל זה. תבינו את העוצמה של העניין. 6 מיליון יהודים נספו בשואה. עכשיו, אי אפשר להחזיר את הזמן אחורה ולשנות את זה, אבל כן אפשר לתמוך קצת בניצולי שואה. לפחות ביום הזה, מה שנקרא. אני תמיד בימים האלה הייתי מדבר עם הסבים והסבתות שלי, חוזרים על הסיפורים שלהם כדי שזה יחקק לי היטב בזיכרון, שאני תמיד אדע ואזכור מה קרה כדי שאני אוכל לספר לילדים שלי. אבל לצערי כולם כבר אינם, כולם נפטרו, ולכן זה לא, אני לא הפסקתי עם זה, מה שנקרא. יש לי שכנים, יש לי שכן שאני מאוד אוהב אותו, שלום, ואני מדבר איתו כל הזמן, ובייחוד ביום השואה הוא נותן הרצאות, וזה, באמת רציתי להשיג אותו ולצלם את הסיפור שלו, אבל פשוט זה לא הסתדר מבחינת זמנים, כי הוא מופיע בכל מיני טקסים ובתי ספר ומספר את הסיפור שלו. מה שאני חושב שיכול להיות נחמד, לא יודע, הרי אנחנו סך הכל רובכם עדיין ילדים, זאת אומרת, אתם לא יכולים לבוא לשפץ דירה, ואתם לא יכולים לבוא ולעזור כלכלית, אבל מה שאתם כן יכולים לבוא ולעשות, זה פשוט לבוא למישהו שאתם מכירים ופשוט להגיד, תודה ששרדתם, תודה שאתם פה, ואנחנו תמיד נזכור את מה שעברתם, ותודה שהייתם חזקים בשבילנו, כי הרבה מאיתנו לא היו פה, עם אותם החברים, עם אותם הניצולי שואה, לא היו שורדים, לא היה להם את הכוחות להמשיך אחרי זה. כי האסון שהם עברו, להשתקם מזה, זה פשוט מטורף, זה קשה, והם עדיין עשו את זה והצליחו להקים משפחות ואיכשהו לעבור את זה. אז כמובן שוידאו הזה מוקדש לכל ניצולי השואה, וחברים, אני מקווה באמת שתלכו תעשו את זה, תעשו משהו טוב בשבילם ביום הזה, שהם לא ירגישו לבד, שהם ידעו שמה שהם עברו לא ישכח, ושזה לא היה סתם, ושכולנו למדנו מזה לקח, ושאנחנו לא ניתן לדבר כזה לקרות עוד פעם. תחשבו על זה חברים, אוהב אתכם, ניפגש בסיקור הבא. ביי ביי.